יואו, הנה חינצ'ה פחיות, תסתכל, הנה חינצ'ה פחיות, תסתכל, תבוא מיד. יואו, איזה צחוקים זה יהיה. יואו, איזה כיף הולך להיות. אתה מוכן? כן. שלוש. יואו, לאיפה הוא נעלם? איפה חינצ'ה פחיות נעלם? הנה, אני תפסתי אתכם. לא, איך הגעת לכאן? אני אסביר לכם את הכל. בואו נשב פה רגע כמו בן אדם. יואו, הנה לי. כן, זה היה מפחיד. השאלה היא לא איך באתי לפה. אז מה השאלה? אני גם שואל. השאלה היא למה אתם לועגים וצוחקים על מישהו אחר. כי אנחנו רוצים לשמוח, להדר במצוות השמחה. לא הבנתי. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. זה מצווה גדולה לשמוח, מצווה להדר, אבל לא על חשבון של מישהו אחר. תאר לך שאתה במדבר ואין מים מספיק לשתות ומגיע מישהו מהדר בנטילת ידיים על חשבון השתייה. זה נראה לכם בסדר? אותו דבר אנחנו רואים בפרשת השבוע. אברהם אבינו רץ להביא 3 בני בקר, זה היה קשה. כי הוא עשה את זה בעצמו, אבל כשהיו צריכים מים הוא אמר, יוקח נא מעט מים. למה כזה קצת? כי זה היה על חשבון מישהו אחר. אתה רוצה להדר בהכנסת אורחים? על חשבונך, לא על חשבון מישהו אחר, שמישהו צריך להביא ולסחוב בשבילך את המים. אתם הבנתם? אתה הבנת. תגיד לי, אתה לא רדיש רגי? יואו, יש לך קול של רדיש רגי. אתם יכולים ללכת ואתם תישארו פה. רגע אחד. כן, אכן, אני רב שרגי. שיניתי את הקול ואת המראה שלי, כי רציתי שהם יחשבו שאני חינצ'ה כמו שמכנים אותו, חינצ'ה פחיות. לא יפה לכנות אנשים בשמות. ובטח לא לצחוק על אחרים. אתם רוצים להדר בשמחה? אין בעיה, אבל לא על חשבון מישהו אחר. זו עבירה. שבת שלום.